שלום לכולם, שמי לי קרביץ ואני ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. הירשמו חינם לערוץ שלי וגם אתם תוכלו ליהנות ממלא מתכונים מעולים מכל הסוגים לבישול ועשייה הכי ברורים שתמצאו ברשת. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. מטבח בקלי קלות לי קרביץ מציג חמות במחבת, לביבות בומוולוס, כשרות לפסח, מאוד קלות להכנה, ממצות עם גבינות או בלי, מה שאתם רוצים, פרווה או צמחוני. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין לביבות מאוד טעימות וקלות להכנה. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים טעימים וקשרים לחג. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין ככה לביבות בומוולוס. אלה לביבות שאפשר להכין אותן ממצות וביצים, או לשלב כל מיני גבינות, מה שאתם אוהבים, אז זה לשיקולכם. העניין הוא שעל כל שתי מצות צריך לשים ביצה אחת. אז אני מכינה לי כאן מ-10 מצות. אז תחילה אני לוקחת קערה, אני שמה מים, אני שוברת כך, ואני טובלת את המצות במים לכמה דקות, לא הרבה, ותכף אני אשחט אותם לתוך קערה. אוקיי? אז זה לשיקולכם, אז על כל שתי מצות בערך ביצה אחת, אתם יכולים כמות יותר גדולה או יותר קטנה, הכל לשיקולכם. לאחר כמה דקות, המצות שלנו יותר רכות, אני הוספתי עוד כ-4 יחידות מצה, אני סוחטת, מכניסה לפה, אז זה חבילה של מצה שלמה לקחתי. אז תסחטו היטב מהמים, מהנוזלים, לא במסננת אלא סחיטה של ככה, של הפעלת כוח, וזהו. אז אני אסיים ככה לסחוט ונמשיך לנו. סחטתי את הכל, עכשיו אני שמה ביצים, אז כמה שתופס, בגלל שהוספתי עוד מצות, אז אני צריכה יותר ביצים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, בינתיים נלך על שש. אז תכינו לפי הכמות שאתם צריכים. אני מוסיפה גם מלח. עכשיו אם אתם רוצים ככה בלי חלבי, אז תוסיפו מלח כמה שנחוץ. אני אלך כאן על כפית וחצי. אם עשיתם את זה חלבי ושמתם בולגרית, אז כמובן להוריד מכמות המלח. פלפל שחור, אפשר שאין שום גרוסה, אבל לא אין צורך. זהו, עכשיו את כל זה אני מערבבת. בואו נראה, אם אני אצטרך עוד, אני אוסיף ביצים. אז ככה, אני רואה שאני צריכה להוסיף עוד ביצה אחת בערך, אז זה לפי הצורך, כפי שאמרתי. ואני מוסיפה לכאן. עכשיו, כך, מערבבים את הכל, וכשנוצרת טיסה ככה נוחה לשים בכף, במחבת עם שמן, זה בסדר. עכשיו, מי שרוצה להפוך את זה חלבי, אז מוסיף דברים. יש לי כאן צפתית. אני שמה קופסה אחת, אני אפורר בפנים. אוקיי, אפשר גם מלוכה, אפשר צהובה, אפשר גאודה. מה שיש לכם תשימו. פיררתי את הצפתית, אני שמה גם חצי גביע, אפשר גם גבינה לבנה, גבינת שמנת, מה שיש לכם. זה בערך 75 גרם, גבינה צהובה מגורדת, אני אשים כ-100 גרם, או תחתכו חתיכות, מה שיש לכם.
ואני מערבבת את הכל, שתהיה לי עיסה נוחה, תטעמו שמספיק מלח, הכל יש בפנים. לערבב היטב את הכל. אוקיי, אז העיסה שלנו מוכנה, כפי שאתם רואים, אפשר ליצור מזה קציצות ידנית או עם כף. וקודם זה היה גביע של, חצי גביע של שמנת חמוצה, או שאמרנו גבינה רגילה. אני לוקחת שמן, יש לי כאן מחבת על הגז, אני אשים בערך 3 מילימטר של שמן על כל מחבת רגילה, אוקיי? השמן כבר חם, ומה שאני עושה, אני לוקחת תלוליות, מניחה, ובערך כ-4 דקות של טיגון משני הצדדים, אוקיי? או שתיצרו ידנית מין כאלה לביבות לשיקולכם, ולהניח, להניח בזהירות. להדק אותם. אז אתם מכינים כפי שאתם חושבים לנכון. עדיף במחבת טפלון שזה לא ידבק לכם, אוקיי? אז עוד מעט אנחנו נהפוך לצד השני. מה שמוכן אני הופכת לצד השני בזהירות. עכשיו העיסה הזאת, בגלל שהיא הייתה המצות בתוך מים, אז הן קצת נוטות יותר להשפריץ. אז לזוז מהגז כשאתם מתגנים, ורק לבוא כשאתם צריכים להפוך, כי השמן לא כל כך אוהב את המים שנמצאים במצות עדיין, אז בזהירות, אוקיי? אז אנחנו נתגן עוד איזה 2 דקות, ויהיה לנו מה זה טעים. אז תודה רבה למי שהיה איתי, אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות. מי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם תקבלו מתכון. אז תודה רבה ונשתמע בסרטון הבא. להתראות וחג שמח לכולם. כשרות לפסח מתאגנות להם במחבת לביבות בומולס מאוד טעימות, או חלביות, או בגרסה הפרווה, טעימות וקריספיות מלמעלה, פריחות מבפנים, מאוד טעימות, קלות להכנה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני לי קרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים כשרים לחג הפסח. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. חמות במחבת, לביבות במואלוס, מצות עם מבחר גבינות, טעימות, מהירות וקלות להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים כשרים לחג הפסח, טעימים וקלי הכנה. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו בתיאבון.